ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים כאן באקסדרה, בפואיה של תיאטרון ירושלים, מחוץ לאולם הנרי קראון. פרופסור וולפה, מתי פעם אחרונה היו כאן אנשים, קהל שפקד את המקום היפה הזה? לדעתי זה היה איפשהו במרץ, נכון? איפשהו במרץ. איפשהו בעידן האבן. כן, לפני עידן ועידנים, כן. קצת עצוב, לא? זה עצוב מאוד, כן. שיעור גדול אנחנו מקבלים פה. תכף נדבר על השיעור הזה, אבל אנחנו רוצים לשוחח קודם כל על מה שצפוי לנו בארבעה ימים הקרובים. פסטיבל פסנתרים, פעם שמינית. מעבר לקורונה, במה שונה הפסטיבל השנה מהשנים שעברו? קודם כל, הוא לא שונה. הוא ממשיך, הוא מפתח, הוא מרחיב את הפסטיבלים הקודמים. הוא הפסטיבל הכי גדול והכי עשיר והכי אומרני שעד עכשיו הפקנו. והוא מוקדש ל-250 שנה, ללידתו של לודוויג ואן בטהובן, שממש אוטוטו קורה, אנחנו רגע לפני הימולדת. כן, בדצמבר נדמה לי זה יום, נכון, יום השם. נכון. נאמתהג של, כן, של נכון. לודוויג. 16, או יש ויכוח אם זה ה-16 או ה-17 בדצמבר. כן. אז זה משהו שהיה מתוכנן מבעוד מועד, כלומר עוד בטרם? בוודאי. רגע לפני הקורונה עוד הייתי בגרמניה, בבית של בטהובן בבון, ופגשתי כל מיני אנשים טובים, ודיברנו על שיתופי פעולה, כדי להפוך את הפסטיבל הזה ממש לפסטיבל בינלאומי, ואז התחילה הקורונה. ואז צריך להתחיל לחשוב מחוץ לקופסה. נכון. מה עושים? קודם כל עושים, נתחיל עם זה, ולא רק עושים, אלא עושים את הכל בדיוק כפי שתוכנן. כמובן, יש כמה סולנים מחול שלא יכולים לבוא, כמובן, לצערנו, האורחים שהיו אמורים לבוא מגרמניה, נשארו בגרמניה, אבל זה דווקא אפשר לנו להביא יותר אמנים ישראלים ולתת במה לאנשים מפה, ודבר ברוך בפני עצמו, דבר כן, מבורך כן. בפני אני עצמו. אני שומע לא מעט מאנשים בתעשייה שהם דווקא מברכים על העובדה שאין סולנים מחול, אין מנצחים, נכון. פתאום מקפצים פה חבר'ה לעשות תפקידים ראשיים, לנצח. נכון. חזון אחרית הימים. אני חושב שאתה צודק, אני חושב ש... מבחינתי לפחות כמנהל אמנותי, זה דבר נפלא, שבעצם לראשונה, בהרבה מאוד דברים שאני עסוק בהם כרגע, בין השאר פסטיבל פסנתרים, אני יכול לתת במה באופן הרבה יותר משמעותי לאמנים המקומיים. טוב, אז עכשיו בואו נדבר על הפסטיבל עצמו. כן. אנחנו עכשיו אחרי קונצרט ראשון. מה צפוי לנו הערב ובמהלך כל השבוע? קודם כל, שמענו שלושה קונצרטים ראשונים של בטהובן, עם שלושה פסנתרנים ישראלים. אחת מהוותיקות והחשובות שבפסנתרניות והמורות לפסנתר בארץ, מיכל טל, ושני פסנתרנים צעירים נפלאים, תום בורו ומלאכי רוזנבאום, שהם ממש הבטחה גדולה לעתיד המוזיקה בישראל, אני חושב. ואנחנו עוד מעט נשמע את הקונצ'רטו הרביעי עם פסנתרן נפלא בשער הארוני, שהוא באמת אחד הפסנתרנים הנפלאים ביותר שצמחו כאן בארץ. כן, ניגן בגרמניה הרבה, כן. תחת שרביטם של כולם. אמן גדול. וכמובן, התזמורת ששמענו, תזמורת הקמרת הנפלאה, מקדימה את מה שעוד מעט נשמע, הסימפונית של ירושלים, שהיא בכלל היום, כשישבתי בחזרות ושמעתי את התזמורת הזאת בניצוח המדהים של אילן וולקוב, אמרתי לעצמי, איזה תזמורות יש פה בתוך המתחם הזה, זה בינלאומי לגמרי, בתור אחד שנמצא קצת ושומע קצת פסטיבלים בחול, זה לא מבייש אף פסטיבל. התזמורות האלה יכלו להופיע בפרומס בלונדון, באולם המוזיק פריין בווינה, או באולם של המטרופוליטן בניו יורק, הם ברמה הגבוהה ביותר שאפשר לצפות. טוב, האמת שאולי הקורונה יכולה, עושה כאן עוד שירות טוב, שאין יותר אולמות מטרופוליטן וזה, כולם יכולים לצפות. הנה, הערב אני מאוד מקווה שיצפו בקונצרטים האלה, הערב, היום, מחר. אלפים. מאות אלפים, מאות אלפים, מכל העולם, נכון? נכון? עכשיו, אני גם רוצה להגיד, אחד הדברים שגם גילינו היום כשישבתי ממש, היו לי דמעות בעיניים, זה את האולם שלנו, אולם הנרי קראון, שהוא אולם קונצרטים באמת בינלאומי, אין טוב, דברים כאלה. טוב, למאזני כאן כל המוזיקה, אתה לא צריך לגלות כן, את זה. הם נכון. כבר מכירים עשרות שנים את הקונצרטים כמובן, שמתקיימים כאן, והאקוסטיקה הנפלאה. אבל הצוות של תיאטרון ירושלים יודע כבר שנים כמה אני מעלל ומשבח את המתחם הזה, שיש בו באמת כל מה ש... יוצר אמנות יכול לחלום עליו. יש כאן כמה אולמות, כל אחד משרת את מטרתו, מי שרובר שהוא אולם תיאטרון מושלם, דרך הנרי קראון שהוא אולם לתזמורת סימפונית שאין כמותו, מבחינה אקוסטית, מבחינת הנראות שלו. גם להקלטה.
גם להקלטה כמובן. המשך באולמות שהפעם לא נראה, אולם רבקה ואולמות אחרים שיש פה, שהם פשוט נפלאים ואפשר לעשות כאן פסטיבל כמו שאי אפשר לעשות בשום מקום בעולם. אז בוא כמה מילים על מה שצפוי לנו, כי בעצם כן. אנחנו רוצים גם למשוך את הצופים שלנו מכל רחבי העולם. אז אני לא אפרט את הכל, כי זה קצת משעמם שעוברים קונצרט קונצרט, אלא לדבר בעיקר על, על הרציונל. הרציונל הוא קודם כל להביא את כל מה שאפשר רק של בטהובן בגדול, בענק. אז אנחנו נשמע היום גם עוד מעט את ההירואיקה, שזה פשוט הסימפוניה המדהימה הזאת של בטהובן, וגם בהמשך הימים הבאים נשמע הרבה בטהובן, אבל גם נאיר את בטהובן מכל מיני מקומות, צפויים ולא צפויים. כן, למשל, מה שישודר כאן מחר בערב, כן. זה הקונצרט הבאמת מסקרן של תזמורת ירושלים, מזרח ומערב, נכון. בנצוחו של תום כהן הגדול. נכון. הם הולכים לעשות בטהובן בסגנון של שלהם. אני שמעתי אתמול את החמישית של בטהובן, עם התזמורת הזאת, ופשוט לא האמנתי למשמע אוזניים כמה שזה טוב. מהתחלה עד הסוף? הם נגנים את כל הפרק הראשון, okay. ואחר כך מצטטים פרקים אחרים תוך כדי שמאלתרים. אני מעדיף לשמור את זה בסוד, טוב. זה מדהים יש ומפתיע. יש למה לחכות. כן. אבל זה לא רק הדבר היחידי שמפתיע. אתמול הופתעתי במיוחד לשמוע את הסונטה הפתטית בעיבוד חדש שכתב ניזר אלחטר, הפסנתרן והמלחין, שהוא כתב את העיבוד ומנגן את תפקיד הפסנתר עם תזמורת הרחוב הירושלמית. וזה עיבוד מיוחד במינו, הוא ממש כתב הרמוניה חדשה לבטהובן, ולקח את בטהובן אל עידן ההיפ-הופ והמוזיקה לסדרות טלוויזיה. רגע, אתה מאשר? אתה מאשר את הדבר הזה? אני חושב הרמוניה חדשה לבטהובן, רבותיי, סקופ, כן? אני חושב שבטהובן היה זורח מאושר, משום שהוא היה המהפכן הכי גדול, ופורץ הדרך הכי גדול בהיסטוריה של האנושות בכלל, אני חושב. ועל רקע זה הוא היה בטוח מברך על זה, אין לי שום ספק. כן, אז יש לנו את תזמורת הזאת ש הרחוב, תזמורת הרחוב הירושלמית, כן. שזה כבר תזמורת שלישית שעובדת פה בתיאטרון, כן. וכמובן, נזכרת את תזמורת ירושלים, מזרח, מערב, ארבע תזמורות שכולן עובדות כאן דרך קבע. אחת נשמעת יותר טוב מהשנייה, פשוט איזה רמה. אמרתי לעצמי, וואו, כל הארבע תזמורות הייתי מעלה אותם, אם רק אפשר על מטוס, מביא אותם לפרומס בלונדון. אתה עושה את זה בדרך אחרת, באמצעות צבעי הרשת. אמת, בדרך כלל פסטיבל טוב נמדד מעבר למופעים וזה בקהל, באירועים שמסביב, במה שקורה בחצרות, דוכנים, אוכל, אין לנו את זה השנה. נכון. מה נעשה? מה נעשה? א', נתפלל שזה ישתנה, ושנפתח יום אחד את העיניים בבוקר ונגלה שהקורונה נגמרה. כן. אבל בינתיים אנחנו עושים פסטיבל, ואנשים יישבו בבית ויהנו מהקלטות נפלאות. עברתי קצת וראיתי את הצוותים פה, יש פה צוות נפלא שעורך את הסאונד ואת הוויז'ואל באופן פשוט יוצא מן הכלל. ואני חושב שצפויה לכל מי שישב בבית וישמע את הקונצרטים האלה חוויה של פסטיבל לכל דבר. ובאמת, אני מקווה שלא רק שהאירוע הזה יהיה אירוע של פתרון בעת משבר, אלא הוא יהיה גם כן אירוע מכונן שיגדיל מאוד את קהילת הפסטיבל ויציע לנו לשנה הבאה, בעזרת השם, פסטיבל עם מלא קהל פה, אבל שגם משודר. בדיוק הזכרתי את הפרומס בלונדון, בדיוק המודל הזה שאני חולם עליו שנים, אולי עכשיו יקרום אור רגילים. זה לא יחד, כן. מוצאי שבת, כן. קונצרט הסיום, ספר לנו קצת. קונצרט הסיום הוא שוב של הסימפונית ירושלים, הפעם בניצוחו של זיו קוז'וקארו, עוד מנצח ישראלי נפלא, כמו אילן וולקוב, שזאת הזדמנות בעקבות מה שקורה עכשיו, שאדם כמותו ינצח על הקונצרט, ואליו יצטרפו מקהלות ירושלמיות, מקהלות אורטוריו והמקהלה הקאמרית של האקדמיה למוזיקה. או שזאת נקודה שאני חייב להבין. כן. מקהלות אסור להם לפעול נכון, בתקופת נכון. הקורונה. אגב, גילו או מצאו ששירה היא הפעילות המדביקה ביותר. כן. בשל העובדה שכמובן נתזה הרוק וכו' וכו'. עם הפרויקציה, מה, איך עושים? המקהלות יושבות אי אפשר לשיר עם מסכה, הלא. הצוות פה, ויקי ויפעת ואחרים, הכינו מפה מסודרת יחד עם המנצחים של המקהלות. כל זמר יודע איפה הוא יושב באולם, ומפוזרים על האולם במרחקים על פי מה שנדרש. כלומר, הזמרים שרים מתוך האולם. האולם יהיה מלא בזמרים מרוחקים זה מזה, וסטניס פרבר, המאסטרו, ינצח עליהם עם הגב
אל התזמורת, אבל עם הפנים אל המנצח של התזמורת, וככה ביחד. טוב, אנחנו... זו חוויה ששווה, כן. ואנחנו מחכים לה מאוד. וזה כמובן היצירה האחרונה שתסיים את הפסטיבל, שהיא הפנטזיה הקוראלית של בטהובן לפסנתר, תזמורת ומקהלה. כן, עם רמזים מהסימפוניה התשיעית. מנבא את הסימפוניה כן. התשיעית כמובן, וגם אני רוצה לציין שעוד פעם, בגלל שאי אפשר להביא סולנים, אז כל הסולנים הם מתוך המקהלות. הכי טוב. והדבר האחרון, לפני כן נשמע את קונצ'רטו הקיסר בנגינתו של תומר לב, שהוא גם פסנתרן נפלא והוא גם פדגוג גדול ומורה שהעמיד כאן דורות על דורות של פסנתרנים, וזו שמחה גדולה שגם הוא משתתף איתנו. הפסנתרנית שמסיימת היא פסנתרנית שנמצאת איתנו ממש מתחילת הדרך, דוראל גולן, וכמובן שהיא חביבת הקהל, ובאופן טבעי הזמנתי אותה לסיים את הפסטיבל. פרופסור וולפה, אני אשחרר אותך, יש לך הרבה עבודה, ורק נזכיר לכם ששלושת הקונצרטים המרכזיים ישודרו בשידור ישיר בכאן כל המוזיקה, ברדיו אתם מוזמנים, שיהיה בהצלחה, וניפגש בשנה הבאה עם הרבה קהל. בעזרת השם, כן.